Kazakhstan, קדימה. לא בדיוק מצליח לראות פה את הפנדל. השופט היה קרוב ורעה, תחמיר מאוד, הוא לא רק נתן את הפנדל, אלא גם הרחיק את דגני. ורוג'ר קניאס הקולומביאני העלה את אסטנה ל-1-0. האמת שמה הגול הזה המשחק די דעך, וגם אסטנה הוריד הקצב, הרבה בגלל שז'אן ז'ולחייב, הקיצוני הימני המצוין שלה, הוריד קצב, הכדורים עברו דרך. מתעלל שם בסאסה ועוד אחד 3-0. אבדל בייסי בקוב, איזו טעות של דני עמוס, הכדור היה אצלו בידיים ונפל. כל כך הרבה זמן זגור יורד כל הזמן אל הקיצוני, כל הזמן לקיצוני, המגן הימני לבד לגמרי, וזה פעם ראשונה או שנייה שהוא יעולה להתקפה. מסתבר שיש לו גם בעיטה מצוינת. מה, בעיטה מצוינת, אבל דני עמוס, הגעת כבר לכדור, תעדוף אותו החוצה. משחק רע מאוד היום של דני עמוס, למרות שאי אפשר לבוא רק אליו בטענות, כל הקבוצה נראית רע. לא, וכל ההתקפה הזאת מתחילה מזה שבזבקוב סוף סוף גול של פריירים, ועמוס לא יכול לדבש אחורה כששחקן משתלט על הכדור, חייב להכין את עצמו לתגובה. מה שהוא עושה זה הוא ממשיך את התנועה כדי